ספר חבקוק פרק ג'. אז שני הפרקים הראשונים, חבקוק בעצם טוען, כמעט הייתי אומר מתלונן לקדוש ברוך הוא, למה העמים הרשעים שכובשים ושהורגים, למה הם מצליחים? ובעיקר הוא חושב על הבבלים שהם משמידים ורוצחים, והקדוש ברוך הוא נותן להם לעשות כרצונם. וזה היה בפרק א'. בפרק ב', הקדוש ברוך הוא ענה לו, והקדוש ברוך הוא אמר לו שבפרספקטיבה רחבה, הרשע מביס את עצמו, הרשע מחסל את עצמו. בפרספקטיבה קצרה של חיי אדם, אנחנו לא רואים את זה. אז בחיי אדם יכול להיות מישהו רשע, ויהיה לו חיים טובים. יכול להיות מישהו צדיק ויהיה לו חיים רעים. אי אפשר להכחיש, זה המציאות, אנחנו יודעים אותה. אבל בתהליכים היסטוריים של עם, אז זה ייקח 100 שנה, 200 שנה, אבל מי שהוא בנוי על שחיתות ועל רשע ועל רוע ועל אכזריות, זה בסוף יבוא לנשוך אותו מבפנים. ואני חושב שזה, חבוקו לא צריך כמובן את האישור שלי, אבל אני חושב שזה בסך הכל מתאשר באלף, מהחוויות שאנחנו מכירים בחיים שלנו, מההיסטוריה. נפלו אימפריות, כן, אוטומנית, נכון, האימפריות, צלבנים, רומא. נכון, וככל שהם הפעילו יותר רשע, אז זה בסוף חזר נגדם כמו בומרנג, כמו שאומרים. כי אתה מפעיל את הדבר הזה כלפי חוץ, אבל תמיד בסוף הרשע הזה מופעל בחזרה נגדך כלפי פנים, או על ידי אלה שבחוץ, או לפעמים זה משחית את את האנשים, את הציבור, וזה גורם להם להתנהגויות אלימות ונוראיות. זה היה פרקים א' וב'. עכשיו, חבקוק עונה לקדוש ברוך הוא, כביכול. כלומר, חבקוק התלונן, הקדוש ברוך הוא ענה, ועכשיו חבקוק סוגר את המעגל. אז כן, זה יותר מהתנצלות, זה גם תפילה. תפילה לחבקוק הנביא על שיגיונות. אז פשט הדברים, שגיונות, הכוונה לאיזשהו כלי נגינה, כן? כמו למנצח על השמינית, כן, וכדומה. אבל פה, אז אני חושב שזה איזשהו כלי נגינה שנקרא שגיונות. יש לנו גם שיגיון לדוד, אשר שר להשם על דברי חוש בן ימיני, זה מתהילים פרק ז'. סוג של שיר? כמו אז, מכתם? שיגיון, כמו מכתם, כן, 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 כן. אז בדעת מקרא פה הוא מביא שאולי הכוונה למין מנגינה, אולי מין של כלי נגינה, אולי זה איזשהו צורה של שירה, מבנה של שירה מסוים, אז אנחנו לא בטוחים מה בדיוק המשמעות של המילה שגיונות. חז"ל דרשו שגיונות לשון שגיאות, וכביכול חבקוק, אמרנו את זה גם בסוף השיעור בשבוע שעבר, כביכול חבקוק מתנצל על השגיאה באופן שבו הוא דיבר. כן, כמו שאיוב, אחרי שהקדוש ברוך הוא עונה לו מן הסערה, אז איוב אומר, ניחמתי על זה, על אפר ואפר. כלומר, אני מתנצל כי אני בסך הכל רק אפר ואפר. איפה היית ביוסדיאל? זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר לו, אבל כשאיוב עונה, ניחמתי על אפר ואפר. אז תפילה לחבקוק הנביא על שגיונות. עכשיו, הפרק הזה הוא תפילה, הוא בעצם סוג של פיוט, הוא דומה קצת בלשון שלו לתהילים, כמו שאנחנו תכף נראה, גם המילה שגיונות כמו שראינו, אבל בכלל בגלל שזה פיוט, אז הוא דומה בלשונו לתהילים, ולשונו קצת קשה, בגלל שהיא פיוטית, אנחנו ננסה ללמוד את זה לאט לאט, ולפענח כמיטב יכולתנו. אז תפילה לחבקוק הנביא על שגיונות. השם, שמעתי שמעך, יראתי. אז חבקוק אומר, כשאני שומע את שמעך, כשאני שומע את הדברים שנשמעים ממך, את הפעולות שלך, יראתי. השם, פועלך בקרב שנים חייהו, בקרב שנים תודיע, ברוגז רחם תזכור. מה הכוונה בקרב שנים? זה כמו בגדול זרועך. בקרב שנים, כלומר, בקרבת שנים, במהירות. אז חבקוק מתפלל, הוא אומר, פועלך בקרב שנים חייהו, כלומר תחיה, תפעיל את הפועל שלך בקרוב שנים, במהירות. אז זה בעצם הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא, כי הקדוש ברוך הוא אמר לו שזה תהליך היסטורי ארוך, עד שהאויב בסופו של דבר ישמיד את עצמו. אומר חבקוק, אנחנו רוצים
עכשיו. עגלה בזמן קריב, בדיוק. אז פועלך בקרב שנים חייהו, בקרב שנים תודיעה. כלומר, תודיע את פועלך בקרוב שנים, במהירות. ברוגז, בזמן הזה, שהוא זמן של רוגז, זמן של חורבן, רחם תזכור. אנחנו אומרים את זה בתחנון, נכון? בשני וחמישי. ברוגז רחם תזכור, ברוגז עקדה תזכור. נכון. אבל את זה הפסוק הזה, אדוני, שמעתי שמה הראתי, אנחנו אומרים את זה בימים נוראים, בשחרית ובמוסף. יפה. זה... אז יפה, אז... טוב, זה תפילה. זה תפילה, אז חזל הכניסו אותו... נכון, הכניסו אותו גם לתפילות. אלוה מתימן יבוא, וקדוש מהר פרן סלע. כיסה שמיים הודו, ותהילתו מעלה הארץ. כמו הוא אומר, הקדוש ברוך הוא גדול. עכשיו, מה זה אומר הוא גדול? מתימן. עכשיו, תימן פה זה לא הכוונה כנראה לארץ תימן. הכוונה לדרום. השם מדרום בא. וקדוש מהר פרן סלע. אז הקדוש ברוך הוא בא גם מהדרום, גם מהר פארן. הר פארן הוא במערבה של ארץ ישראל. אז מדרום... הוא לא רק מדום. הוא, שנייה אחת, אז אני טועה, זה במזרחה של ארץ ישראל? לא, באזור סיני, אולי אני טועה. זה דרום. פארן זה נווה המדבר הראשי בחצי האי סיני. אז זה דרום מערב. אז השם מתימן יבוא, וקדוש מהר פרן סלע, כיסה שמיים עודו, ותהילתו מלאה הארץ. אז בפשט הדברים הכוונה היא, שהקדוש ברוך הוא מגיע מכל מקום, מתימן, ממערב, ממזרח, מהשמיים, מהארץ, כן? אבל במדרשו, אז זה מזכיר לנו פסוק מהתורה, נכון? השם מסיני בא, וזרח מסעיר למו, הופיע מהר פרן, ואתה מרבבות קודש. גם שם הכוונה היא שהקדוש ברוך הוא מגיע מכל המקומות, אבל זה בא להזכיר את מתן תורה. מימינו יש דת לכון. אז הקדוש ברוך הוא כביכול מגיע מסיני, מגיע מהר פארן, מגיע מתימן, מדרום לארץ ישראל. כן, אז כביכול ההתגלות האלוקית מגיעה מהתורה. ככה חז"ל דרשו את הפסוק הזה. ונוגה כאור תהיה, קרניים מידו לו, ושם חביון עוזו. אוקיי, אז עוד פעם. אז הוא אומר, הנוגה, כלומר, האור הקטן, נוגה זה אור חלש, אז הנוגה יהיה כמו אור. כשהקדוש ברוך הוא יופיע, איך כתוב במקום בישעיהו, נכון? שאור הלבנה יהיה כאור החמה, שבעתיים, נכון? איך זה? שבעתיים כברגמי בראשית. שבעתיים כאור החמה. שבעתיים כאור החמה. כן, אז זאת אומרת, ההתגלות האלוקית תהיה בכזאת עוצמה שהכל יהיה מואר. עכשיו, הכוונה היא, אפשר להגיד זה מואר באורות זה, אבל גם יכול להיות הכוונה פשוט בעין השכל, שאנשים יבינו דברים, וגם דברים שנראים לנו עכשיו חשוכים, הם יהפכו להיות מוארים. עכשיו, שקראתי איפשהו שהסינים עכשיו שלחו חללית לצד החשוך של הירח. זה נוסע שם על הצד החשוך, זאת אומרת, זה מקום שהאדם לא יכול לראות אותו, אז זה נוגע, כן? ועכשיו זה נהיה כמו אור, כי זה יכול עכשיו לשלוח משם תמונות. אז נוגע כאור תהיה, קרניים מידו לא. אז הקרניים, שזה קרני אור, עוד הפעם זה אור, כביכול באות מידו של הקדוש ברוך הוא, מכוחו של הקדוש ברוך הוא, אבל מידו לא. כלומר, הן מאירות מכוחו, על בניגוד לשמש, שהיא מאירה החוצה, הקדוש ברוך הוא כביכול מאיר, אבל זה גורם לאנשים לא להסתכל החוצה, אלא להסתכל עליו. אז מידו לא. ושם חביון עוזו. שם, כלומר איפה שההתגלות, שם חז"ל דרשו את זה כך. הם אמרו, מקום שאתה מוצא תוקפו, שם אתה מוצא אין ותנותו. כלומר, כל מקום שהקדוש ברוך הוא מתגלה, הוא גם בהכרח חייב מיד להצטמצם. כל מקום שאתה מוצא תוקפו, גבורתו, אתה מוצא אין ותנותו, את ההצטנעות שלו. כי אם הקדוש ברוך הוא יתגלה בצורה שהיא לא ממוגנת, לא ממוסכת, אז העולם, כתוב שכשהקדוש ברוך הוא דיבר עם בני ישראל
בהר סיני, במתן תורה, אז הם אמרו לו, נכון, בתורה, אמרו למשה, דבר אתה עמנו, ואל ידבר איתנו השם, ופן נמות. אמרו, אנחנו לא יכולים לסבול את, את האש הגדולה ואת היראה. מדרשים מלאים בזה, שכל דיבור ודיבור הייתה יצאת נשמתם, והיה מוריד עליהם טל של תחיית המתים. אז זאת אומרת, מדובר בעוצמה של ההתגלות היא דבר שאנחנו לא יכולים להכיל אותו. אנחנו יכולים להתקיים רק בזכות זה שהקדוש ברוך הוא מצמצם את עצמו, מצמצם את כוחו, מצמצם את כבודו, ומשאיר לנו מקום להתקיים. דרך אגב, גם הדבר הזה נכון בשבילנו, כי הרי אנחנו צריכים להידבק במידותיו של הקדוש ברוך הוא. אז יש מקומות שבהם אנחנו צריכים להופיע, כן, בגבורה, באור, אבל יש מקומות שבהם האדם צריך ללמוד להצטמצם. להצטמצם, כדי לתת מקום לאחרים. אפשר לראות את זה לפעמים, אני מלמד תלמידים צעירים. אתה רואה לפעמים מגיע הורה, ואתה מדבר איתו, ואתה רואה שההורה תופס כל כך הרבה מקום, אני לא מדבר על פיזית, אלא על מקום, שהילד, עכשיו זה בחורים כבר בני 19, בני 20, אבל אתה מדבר עם ההורה, וההורה אומר, כן, אני שלחתי אותו למודיעין, ואמרתי לו ללכת להירשם, בחור בן 20, תן לו לעשות את ההחלטות שלו, לאן הוא רוצה ללכת, מה זה שלחת אותו? אז ההורה לפעמים תופס הרבה מאוד מקום. עכשיו, זה אתגר גדול לכולנו תמיד. אבל צריך לדעת, זה חוכמה גדולה, חוכמת הצמצום, כן? שהקדוש ברוך הוא מלמד אותנו. אז שם, איפה שההתגלות, שם חוויון עוזו. שם הכוח, העוז של הקדוש ברוך הוא צריך גם להיחווה. לפניו ילך דבר, ויצא רשף לרגליו. אז הקדוש ברוך הוא כשהוא מתגלה, כביכול מגיע גם לכל הרשעים, מגיעים האסונות, נכון? אז לפניו ילך הדבר, ויצר רשף, רשף זה אש, להב אש, יצר רשף לרגליו. אז הקדוש ברוך הוא כביכול כשהוא מתגלה, אז הכל נחרב מפניו, כמובן על הרשעים אולי, ומה שמגיע לו להיחרב. עמד, כן, אם הקדוש ברוך הוא עומד באיזה מקום, וימודד ארץ, ארץ, ראה ויתר גויים, והתפוצצו הררי עד, שחו גבעות עולם, הליכות עולם לא. כן, אז כביכול כשהקדוש ברוך הוא עומד, אז הוא יכול למדוד את הארץ, כן, בצעד אחד כביכול. בהסתכלות אחת, הוא עומד במקום אחד ורואה את כל הארץ, הוא רואה ויתר גויים, בפשוטו, אני לא יודע פה פשט, זה הכל מילים קשות, אבל בפשוטו כנראה הכוונה, הגוי הוא עם, נכון? גויים זה עמים, העמים, מה מחבר עם להיות עם? יש לנו הרבה אנשים, ויש איזושהי חוויה משותפת, יש איזושהי תפיסה משותפת, שהופכת אותם להיות עם אחד. אבל כשהקדוש ברוך הוא כביכול מתבונן עליהם, מרוב ההתפוצצות, אז הגוי ניתר כמו קשר שמתירים אותו, ויתר גויים, הכוונה הגויים נהיים מפוזרים, מיותרים, מתייתרים כביכול, כן, מותרים, והעמים מתפזרים, ההרים מתפוצצים, הגבעות מתמנחות, שחות, נהיות נמוכות, הליכות עולם לא. הקדוש ברוך הוא, כשהוא הולך, ההליכה שלו היא כביכול נצחית, היא נצח, הליכות עולם לא. עכשיו, כמובן חז"ל דרשו את זה, מה זה הליכות עולם לא? הליכות, מי ששונה הלכות בכל יום, הוא בן העולם הבא. הליכות, אלא הלכות עולם לא. זאת אומרת, אני רק רוצה להסביר, אבל למה חז"ל דרשו את זה? זו דרשה מאוד מעניינת. כי לכאורה הפסוק מדבר על התגלות חד פעמית, שהיא יוצרת איזשהו רושם עצום שישאר לנצח. הדרשה עובדת בדיוק הפוך. כי מה הדרשה אומרת? כל מי ששונה שתי הלכות בכל יום. זאת אומרת, זה לא מדובר פה על איזו התגלות עצומה, אלא להפך, כל יום, כל יום, כל יום שתי הלכות, עולם לא, יזכה לעולם הבא. אז תראו איזה יפה, חז"ל לקחו פסוק שעניינו בהתגלות דרמטית, אבל במקום זה הם באו ואמרו, אם אתה באמת רוצה לעשות אפקט, להשפיע, אז לא התגלות דרמטית, לא ברעש ולא בכוח ולא באש, כי אם ברוחי. משהו שהוא, כן.
בפרשת, בשירת האזינו, כתוב מתחת כבעות עולם. לא בשירת האזינו, אני חושב שאתה מתכוון ממגד גבעות עולם אולי, בברכת יעקב, בברכת יעקב ליוסף. בברכה, בברכת משה ליוסף, כן. ממגד גבעות עולם. כן, אז גבעות עולם, ופשוט הכוונה היא גבעות נצחיות, גבעות עולמיות, כן, גבעות... האמרונים למשל, טוענים שאיפה שהם בנו שם בהר גריזים, את המקדש שלהם, או בית המקדש שלהם, זה המקום שנקרא מתחת גבעות עולם. אולי, גבעות עולם. יש היום חברה שמחפשת נפט, שקוראים לה גבעות עולם. זה ממגד, הם אומרים, המגד, מה זה מגד? שמיים, הדבר טוב, מתנה, מתנה מהגבעות. בסדר. דרשות, הדרשות התדרשו. עוד דרשה יפה שיש על הפסוק הזה, ראה ויתר גויים. אז אמרתי, הפשט, עד כמה שאנחנו מבינים פשט, אז הפשט הוא שהעמים מתפזרים. אבל חז"ל דרשו במסכת עבודה זרה, מה זה ראה ויתר גויים? ראה שהגויים לא מקיימים אפילו שבע מצוות בני נוח, והתיר אותם. כביכול אמר, טוב, אז אתם לא מצווים בזה, מילא אתם לא עומדים בזה, אז התיר להם את המצוות. הגמרא שואלת, מה, אז עכשיו מותר להם לעשות מה שהם רוצים? אני לא. העבירות הם עדיין אסורים. רק המצוות, אם הם יקיימו, הם לא יקבלו שכר כמצווה ועושה. אז זו גמרא מאוד מעניינת במסכת עבודה זרה לגבי רעה, כלומר רעה שאינם מקיימים, ויתר גויים. הלאה, פסוק ז'. תחת אבן ראיתי אוהלי חושן. ארגזון יריעות ארץ מדיין. אז אומר החבקוק, תחת אבן, בעקבות האבן, העבירה, אני רואה את אוהלי חושן. מה זה חושן? שתי אפשרויות, או קושיים מקוש, או קושן רשעתיים, מלך הרם. כן, האם זה אותו, האם קושן היה מקוש? אולי אנחנו לא יודעים. הרם זה לא קוש, הרם זה מזרחית לארץ ישראל. אז תחת הרם ראיתי אוהלי חושן, ארגזון יריעות ארץ מדיין, גם זה אוהלים, כן? אז זה יריעות ארץ מדיין. הבנהרים חרה השם, אם בנהרים אפיך, אם בים עברתך, כן? על מי הקדוש ברוך הוא כועס? האם הוא כועס על הנהרות? האם הוא כועס על הים? שיש שם סופות? ודאי שלא, זו שאלה רטורית. כי תרכב על סוסיך מרכבותיך ישועה. כשהקדוש ברוך הוא, עכשיו עוד הפעם, הכל זה כמובן מטאפורה, זה לשון משל. כשהקדוש ברוך הוא רוכב על סוסיו, אז מרכבותיו מביאות את הישועה. אריה תאור קשתך, אז הקשת שלך תאור. מה הכוונה? זה כמו להערות חרב מנדנה. הכוונה, כשתוציא החוצה. כן, בדיוק, כביכול מלשון עירום, אז אתה מפשיט, אתה מוריד את הבגדים, ופה יש לך את הקשת בתוך הנדן או המחבור, ואתה מוציא אותה ומאיר, מערים אותה ומאיר אותה. כן, אז אריה תאור קשתך, שבועות מתות עומר סלע. כן, מה זה שבועות מתות עומר סלע? אז שבועות זה לשון של שבועות רבות. מתות, מקלות, מה שמרביצים איתו. כביכול הקדוש ברוך הוא נשבע שהוא יקה במוטות. מה זה סלע? אז המילה סלע בדרך כלל מפרשים לנצח. אמן סלע, אמן לנצח. כל טוב סלע, כל טוב לנצח. עכשיו פה בדעת מכאן ראיתי דבר חדש, שלא הכרתי אותו, והוא אומר שהמילה סלע זה חלק מה... זה לא מילה עם תוכן. אלא זה סימן שהם היו עושים בפיוטים, כדי לדעת מתי מפסיקה שורה, או מתי מפסיק בית, או משהו כזה. אז ככה הוא כותב פה. בתהילים אנחנו מוצאים את זה הרבה. אבל תמיד מפרשים שהכוונה לנצח. אבל הוא מסביר שהמילה סלע, איפה אני אקרא לכם את בדיוק מה הוא אומר, זה מאוד הפתיע אותי. הוא כותב, סלע, כנראה סימן של נגינה, והראיה שנמצאת במזמורי תהילים לרוב, אולם איננו יודעים את משמעותה, ויש אומרים שהוא קרוב לשורש סלל, שהוא לשון הרמה, כגון סולו לרוכב בערבות. ואם כך, משמעות הסימן היא אולי הרמת קול, או הגברת הנגינה המלווה.
אז זה היה חידוש בשבילי הדבר הזה, אני משתף אתכם. אבל הפירוש הרגיל במפרשים, זה חידוש של פה, מי פירש את חבקוק, אמרנו בולה, נכון? בולה, מנחם בולה. אז איך, לא יודע, אולי, לא יודע את השאלה או שמישהו אחר. בכל אופן, הפירוש הפשוט במפרשים, סלע הכוונה נצח. נהרות תבקע ארץ, ראוך יחילו הרים, זרם מים עבר, נתן תהום קולו, רום ידיהו נסע. כשהוא מרים את ידיו, רום, כלומר למרום, ידיהו נסע, כשהוא נושא את ידיו. אז כל התיאורים האלה בסופו של דבר חוזרים על אותו עניין, שמפני פחד השם רעדה הארץ, והרים נמוגו, וזה דברים שחוזרים על עצמם אצל הרבה נביאים, כשמתארים את התגלותו של הקדוש ברוך הוא, במיוחד את יום התגלותו האחרון, שבו הארץ כולה תחול מפניו. שמש, ירח, עמד זבולה. כן, אז גם השמש, גם הירח, יעמדו בזבולם, הכוונה במקומם, כמו זבול מקום משכן. לאור חיציך יהלכו, לנוגה ברק חניתך. כן, כמו כשהקדוש ברוך הוא יכה באויביו, אז השמש והירח, במקום שהם יאירו, הם יוארו על ידי הברקים והחיצים של הקדוש ברוך הוא. אז הם יהלכו לאור חיציו, פצצות תאורה, כן? יהלכו לאור חיציו של הקדוש ברוך הוא. שמש ירח, זה זוג, והוא יחיד, עמד. אנחנו יודעים שמש בגבעון דום. כן, שמש, ירח, עמד. הוא מסביר עמד במקום. כן, רוצים לעמוד. אז הוא נותן דוגמה כמו בהמות שדה תערוג אליך. צריך להיות בהמות יערגו. אבל לפעמים בלשון המקרא רבים ויחיד נהפכים במיוחד לשון פיוטית כמו כאן. אז אני חושב שיש היתר פיוטי לפעמים לשנות מהביטויים. בזעם תצעד ארץ, באף תדוש גויים. אני רוצה רגע להסביר, אולי נסיים עד סוף פסוק י' ג' ונסביר דקה, מה בעצם חבקוק רוצה מכל העניין הזה? יצאת לישע עמך, לישע את משיחך, מחצת ראש מבית רשע. ערות יסוד, ערות לשון ארו ארו, עד היסוד בא, לערער, לפרק. ערות עד יסוד עד צוואר. מה זה אומר יסוד עד צוואר? מהיסוד ועד הראש, כן? מחוט נעל ועד משרוך ועד חוט נעל. מחוט ועצוך נעל, כן? אז מקצה לקצה. מהמסד לטפח. הכל אותו דבר. יסוד עד צוואר, עוד פעם, סלע לנצח או סלע סימן נגינה. מה חבקוק רוצה בכל העניין הזה? טוב, מה הוא רוצה? אוקיי, יום השם הגדול והנורא וישיב לבבות על בנים. מה מנסה חבקוק לומר? כנראה, אני מציע את זה, יש במפרשים, זה מאוד קשה הפיוט הזה, כן? מאוד קשה לדעת מה חבקוק רוצה. אני מציע את התיאוריה שלי, אחרי שקראתי כמה דברים במפרשים, וחיברתי ביניהם. אם אני מבין נכון, אז חבקוק כל התפילה פה, מה היא נועדה? היא נועדה להגיד לקדוש ברוך הוא, חבקוק מבקש שלא לחכות עד שהגאולה תגיע בזמנה. הרי מה הקדוש ברוך הוא אמר לו? שהתהליך הטבעי צריך להתמצות, נכון? זאת אומרת שצריך לחכות שהבבלים מרוב שהם יהיו מושחתים ורשעים, אז העמים האחרים ירקמו נגדם איזשהו קשר, איזשהו מרד וימרדו וכולי. חבקוק אומר, אני לא רוצה להמתין את כל הזמן הזה. אני רוצה שהקדוש ברוך הוא... לא בעתה, אחישנה. אני רוצה שהקדוש ברוך הוא יתגלה... והוא יעשה, לא לחכות לתהליכים הטבעיים, אלא שהקדוש ברוך הוא יתגלה בכבודו ובעצמו. למה הדבר דומה? לגאולה ממצרים. נכון, בגאולה ממצרים, אז ההגדה מדגישה, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא שליח, אני ולא אחר, וכל המפרשים שואלים, מה זה אני ולא מלאך? הרי כתוב, כשמשה רבינו שולח למלך אדום, נכון, לומר לו שעם ישראל יצא ממצרים. אז נכון, אז מה הוא אומר לו? הוא אומר לו שהקדוש ברוך הוא שלח מלאך להציע את ישראל ויוציאנו. ואנחנו גם יודעים שהוא שלח שליח, משה רבינו. ואנחנו יודעים שמכת בכורות הייתה על ידי המשחית,
שהקשרו לא נתן לו לנגוף את בתי ישראל, אבל המכה הייתה על ידי המשחית. אז למה זה לא על ידי מלאך ולא על ידי שרף ולא על ידי מלאך ולא על ידי שליח? לכאורה זה לא נכון. אבל ההסבר לדבר הזה, וכמה מפרשים אומרים אותו, אני חושב שזה דבר שהוא עמוק, אבל הוא נכון ופשוט. זה, ראיתי זה, הכי בצורה החדה שראיתי זה היה בפירוש הברבנל על ההגדה. ההגדה שנקראת זבח פסח. הוא מתחיל ב-100 שאלות על ההגדה, ואז עונה על כולם. זה משהו, כן. 100 קושיות. שאלות שהוא חיבר. שהוא חיבר, כן. אבל חלק, אוקיי, כל... משהו מדהים, ספר מאוד יפה. בכל אופן, אז הוא עונה, הוא קשר את הקושייה הזאת, הוא עונה תשובה מאוד יפה, אני חשבתי מאוד מאוד עמוקה. הוא אומר, מה זה אומר שהקדוש ברוך הוא בעצמו? תמיד הקדוש ברוך הוא פועל על ידי שליח. הרי גם כשהקדוש ברוך הוא שולח דבר, אז החיידקים של הדבר, הוא לא נותן את הדוגמאות, כן? או כשהוא שולח ברד, אז בסוף זה הברד שהוא השליח של הקדוש ברוך הוא. אז מה הכוונה לא על ידי שליח ולא על ידי מלאך? הכוונה היא, יש תהליכים, הקדוש ברוך הוא ברא בטבע תהליכים טבעיים. אז התהליכים האלה, יש תהליכים, אני יודע, מחזור המים ומחזור החמצן ומחזור הפחמן וכדומה. יש תהליכים שהם תהליכים אנושיים טבעיים. למשל, החוק ההיסטורי שראינו בפרק ב', שעם שמתנהג ברשעות, בסוף הרשעות תחזור אליו. אדם שמתנהג בצורה אלימה, על דעתפת, יעטפוך. אלה חוקים טבעיים שהקדוש ברוך הוא נטע בעולם. זאת אומרת, האופן שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, זה מה שכתוב, רב חסד ואמת. הקדוש ברוך הוא לא מהאום. הוא לא ברא את העולם אובייקטיבי, ניטרלי, יכול ללכת ככה או ככה. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם באופן כזה שהסוף יהיה גאולה. הסוף מוכרח שיהיה בו ישוע. לכן כל הנביאים מבטיחים. איך הם יודעים? אולי העם תמיד יחטא ובסוף יהיה חורבן חס וחלילה. אין, זה, לא, זה מציאות בלתי אפשרית, כי הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, זה הבטחה מאוד גדולה. הקדוש ברוך הוא, העולם הוא לא אובייקטיבי. הוא נוטה כלפי חסד. התהליך הסופי שלו יגיע בסוף לגאולה, לא משנה איך נשחק עם זה. רק אנחנו יכולים לסבול הרבה בדרך, או שזה ילך בקלות, אבל זה יגיע לשם בסוף. עכשיו, זה נקרא, כשזה פועל, התהליך הטבעי הזה פועל, זה נקרא על ידי מלאך, על ידי שרף, על ידי שליח, כי הקדוש ברוך הוא נותן לגאולה לפעול בכלים העולמיים, האנושיים. וזה בעצם גם מה שהקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה. הקדוש ברוך הוא לא מעוניין כל הזמן להתערב, אלא הקדוש ברוך הוא מעוניין שבני האדם באמת יצמחו ויגדלו וכביכול יושיעו את עצמם, כביכול. בסוף הכל בא מהשם, כן? אבל יושיעו את עצמם. אבל בגלות מצרים לא הייתה ברירה. כיוון שעם ישראל הגיע כבר לממתת שערי טומאה, ועוד קצת, והיו לגמרי, איך הרמב״ם כותב בהלכות עבודה זרה, עוד מעט קט, והיה נעקר העיקר הגדול שטבע אברהם אבינו, של האמונה בהשם. זה היה כבר על קירי תרנגולת שכל העסק ילך. כביכול לא היה מנוס. הקדוש ברוך הוא היה חייב להתערב ביד חזקה ובזרוע נטויה, להרוס את התהליכים הטבעיים המציאותיים כדי להוציא את ישראל ממצרים. וזה נקרא לא על ידי מלאך ולא על ידי שרף. היו שם מלאכים ושרפים, אבל הכוונה היא שזה לא היה התהליך הטבעי. התהליך הטבעי היה התבוללות והתחסלות של עם ישראל. אז חבקוק פה מבקש מהקדוש ברוך הוא עוד הפעם גאולת מצרים. הוא אומר, אנחנו לא יכולים יותר. כמו שראית במצרים, שאם לא תגאל אותנו ביד חזקה, בהתגלות, בזרוע חשופה, אז אנחנו נעלם לגמרי, אומר חבקוק, אני מסתכל על גלות בבל, או אני מסתכל על העתיד, ואתה, קדוש ברוך הוא, בבקשה, תגאל אותנו, תפרוץ את המציאות. יש מחיר גדול. כי אם פורצים את המציאות, אז צריך להתחיל כביכול את כל התהליך מחדש. צריך להתחיל את התהליך מחדש. כי כדי שהגאולה תהיה סופית, היא צריכה לכלול את כל המציאות. כל פעם שאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא לפרוץ את הגדרים, אז מה זה אומר? שחלק מהעולם נשאר לא גאול. ויכול, איך כתוב,
לקחת לו גוי מקרב גוי, כמו החקלאי שמכניס את היד לתוך המעיים של הפרה ושולף משם את את הולד, כן? אז הקדוש ברוך הוא שם את היד לתוך המעיים של מצרים ושלף משם את עם ישראל. אוקיי, אז אבל זה תהליך לא טבעי. התהליך הטבעי זה שהבהמה יולדת, כן, בצורה רגילה, ממליטה אולי. כשהעולם מגיע לגאולה בצורה של אחישנה, אם זה לא נעשה בצורה המלאה, אז אנחנו עוד, הבעיות יחזרו. זה כמו לשים את הלכלוך מתחת לשטיח, כן? אבל זה יחזור, כי זה לא באמת תוקן, זה לא באמת תוקן. אז לכן אנחנו רוצים גאולה, עכשיו, אז יש איזה מחיר. אז אנחנו רוצים גאולה שלמה. זה המשפט פה, שלמה, שתכלול את כל המציאות. אבל חבקוק כביכול אומר, אני לא יכול יותר. אני צריך גאולה עכשיו. ואז גאולה כזאת, כמו שראינו, יש לה מחיר כבד, הקדוש ברוך הוא חושף את זרוע הקודשו, העולם מתפוצץ. אין קיום לעולם. אז הצדיקים ישרדו את זה. אבל כל מי שהוא לא פרפקט, הוא ימאס. אז זו נקודה מאוד חשובה להבין את הפרק הזה. מה בעצם חבקוק רוצה? נקבת במטב ראש פרזיו, ישערו להפיציני על יצותם כמו לאכול אני במסתר. אוקיי, אז עוד פעם, פסוק קשה מאוד, אבל מה הכוונה? נקבת במטב ראש פרזיו, כביכול הקדוש ברוך הוא מכה את האויב בחניתות שלו. נקבת במטב, במטות שלו, ראש פרזיו. פרזיו הכוונה, הערים הפרזות, כן, הערים החופשיות. זה לא עשה, נקבת במטב, הרי פעם היו עושים את השדר, את החיטה, היו שמים בתוך מטות, ומתי שהם צריכים, היו שוברים מטה, ואת זה הם היו אוכלים. אוקיי. אז זה נקבת במטב, זאת אומרת שעברת את מטה לחמו. זה יפה. אני לא יודע, לא ראיתי במפרשים, אבל זה הצעה יפה. זה הצעה יפה מאוד. פה בא זה שבר מטה לחמו, אם אתה בא למישהו, ואתה שובר לו את כל הקדים שהוא אסף, וכדי שיהיה לו לכמה חודשים לפעות, אז ואתה שברת, וכמה הוא יכול לאכול, כל היתר, כל... אני לא מכיר, אבל יפה מאוד. כמו שאמרתי, בהחלט יכול להיות, נקבת במטב ראש פרזיו, לפחות איך שמפרשים מסבירים, הכוונה, עם החניתות של האויב, אתה הורס את הערים שלו. את ראש פרזיו, ראש הערים הפרוזות שלו. ישערו להפיציני. למה הקדוש ברוך הוא נוקם באויב? למה החבוק מבקש שהוא ינקום באויב? כי הם סוערים, הם שמחים, הם מחכים להפיציני, להוציא אותי לגלות. אז הוא הרי מדבר על הבבלים, כל הספר הוא על הבבלים. אז הם יסרו להפיץ אותי לגלות, על יצותם כמו לאכול אני במסתר. כן, אז הם שמחים, הם עולצים, כמו האני שאוכל, צריך לגנוב איזה חתיכת לחם, כן, הוא יושב באיזה מקום שאף אחד לא רואה אותו, ואיך הוא שמח מזה. אז הוא אומר ככה גם הם כל כך שמחים מזה שהם מצליחים לתפוס את עם ישראל ולהוציא אותו, כאילו הם לא כביכול, הרי הם את כולם הם מנצחים, אבל הם שמחים על כל אחד שלהם, כל כך שמחה, זה מה שמכעיס פה כביכול את חבקוק, כן? אנחנו סובלים ואתם סוערים ושמחים. דרכת בים סוסיך חומר מים רבים, כן? האויב הוא כביכול דורך בים את הסוסים שלו, כן? כלומר, הוא כל כך מלא, כל כך עצום, שאפילו את הים הוא יכול לכבוש. זה כמו שמלך אשור אמר עכשיו זה היה לחזקיהו, שיש לו כל כך הרבה סוסים, שלך אין רוכבים, אפילו אם ניתן לך סוסים, לא יהיה לך רוכבים לשים. אז דרכת בים סוסיך, חומר מים רבים. כן, זאת אומרת, אפילו מים רבים הפכת לבוץ, מרוב הסוסים שדוהרים שם ומעלים את החול למעלה. שמעתי ותרגז בטני,
כלומר, אומר הנביא, כשאני שומע מה בני בבל יעשו לעם ישראל, ותרגז בטני, כן, לכל צללו שפתיי, כשאני שומע את הקול של מה שהם יומדים לעשות, השפתיים שלי צוללות, כלומר, אני לא יכול לדבר, כבדות. יבוא רכב בעצמיי, תחתיי ארגז, אשר אנוח ליום צרה, לעלות לעם יגודנו. כן, כלומר, כשתבוא היום של הצרה, חבקוק כבר ימת, הוא מנבא לפני החורבן, אבל אז הוא אומר, יבוא רכב בעצמיי, אני כבר יהיה בקבר, אבל העצמות שלי כביכול ירקבו כשאני ידע מה הבבלים עושים, אשר אנוח ליום צרה, לעלות לעם יגודנו. יגודנו לשון ישימו עליו גדוד, כמו גד, גדוד יגודנו, והוא יגוד עקב. אז הכוונה היא יגוד גדוד, הכוונה היא יגדד, להילחם. אז הוא אומר, אני כביכול אנוח ליום צרה, אני ארצה לעלות, כביכול זה יפריע אותי מנוחתי, כשאני אשמע שהבבלים עם יגודנו, עושים עלינו גדוד. כי תאנה לא תפרח, ואין יבול בגפנים. זה מזכיר לנו את הפסוקים של ירמיהו. תשעבר. כן, כן. ההפטרה. נכון, של ירמיהו. כי תאנה לא תפרח. כי חש, ואין יבול בגפנים. כי חש מעשה זית, ושדמות, כלומר השדות, לא עשה אוכל. גזר ממכלה צון. ואין בקר ברפתים. אבל, מסיים חבקוק, כלומר זה נבואת החורבן שהוא רואה, כן? פה הוא מסביר, למה הוא קורא לקדוש ברוך הוא להתערב? למה? הרי אמרנו, אני הסברתי לה, למה יש בעיה עם זה שהקדוש ברוך הוא יתערב? כי אנחנו רוצים תהליך טבעי. אומר חבקוק, מה התהליך טבעי? תראה מה עומד לקרות, חורבן מוחלט. אז הקדוש ברוך הוא צריך להתגלות כדי למנוע את החורבן המוחלט הזה. אז הוא מסביר פה מה הוא רואה, אין ענבים בגפן ואין תאנים בתאנה, ועלי יבש, ואשר ייתן לה, כן, אז הוא אומר את זה בלשון שלו, התאנה לא תפרח, אין יבול בגפנים, כי חש מעשה זית, שדמות לא עשה אוכל, גזר ממכלה צון, אין בקר ברפתים. אבל, אומר הנביא, ואני באשם, כמה זה סיום, הוא רוצה לסיים בטוב, ואני באשם אלוזה, אגילה באלוהי אישי, השם אלוקים חילי, חילי הכוונה כוחי, נותן לך חיל, השם אלוקים חילי, וישם רגלי כאיילות, קלות כאיילה, ועל במותי ידריכני, אז הבמות זה ההרים, אז הקדוש ברוך הוא כביכול יראה לי איך לעלות להרים, יהיה לי, ייתן לי רגליים קלות כאיילות, או מי ייתן לי עבר כיונה, כן, אז ייתן לי רגליים קלות כאיילות, ואני אעלה לבמותי הר, למנצח בנגינותיי. אז המשק בדיוק, אז מסיים בעצם, שזה סוף השיר, כן? זה אולי עוד פעם, או רע למנצח, או אמירה, הקדוש ברוך הוא ייתן לי את האפשרות להמשיך להתפלל ולשיר לו. אז אנחנו רואים פה נבואה, פרק ג', נבואה מאוד מורכבת. הנביא קיבל את תשובתו של הקדוש ברוך הוא, הוא התלונן על הרשעות של בבל, הוא אומר לו, חכה לאורך זמן. מה הנביא אומר לו על זה? אומר, אני לא יכול להרשות לעצמי לחכות לאורך זמן, כי תראה את החורבן שיש כאן. אם יש צדק, יופיע נא עכשיו. הקדוש ברוך הוא, אתה צריך ככה, ויכול להיות, אתה צריך להתגלות מיד. אתה לא יכול להמשיך, כן, תאור עיניים, איך הוא אמר לו, מראות רע, אתה לא יכול להמשיך כמובן אני לא חסכי אומר דברים לקדוש ברוך הוא, אבל כמובן אני מנסה להבין את המקום שחבקוק מדבר ממנו. למה הדבר דומה? אני אתן דוגמה, שנות 5 דקות, אני אתן דוגמה. משה רבינו, הקדוש ברוך הוא שולח אותו לפרעו, להושיע את ישראל. אז בא משה ואומר לו, השם נגלה, רוצה שתוציא את עם ישראל, אומר לו פרעו, לא ידעתי את השם ואת ישראל לא השלח, אתם סתם נרפים, לכן אתם אומרים נלך לעבוד את השם אלוקינו, אז מעכשיו אני לא נותן לכם יותר תבן, ותכבד העבודה לאנשים ואל ישו בדברי שקר. ומשה ואהרון יוצאים בעצם אבלים וחפויי ראש מפרעו, והם פוגשים את השוטרים, שוטרי ישראל בדרך, שוטרי ישראל אומרים, מה עשיתם? נתתם חרב ביד פרעו להורגנו. ואז בא משה רבינו לקדוש ברוך הוא ואומר, למה זה הריאות על העם הזה?
למה זה שלך תעני? ואז באתי לפרעה לדבר בשמך, הרע לעם הזה. ואז אומר לו הקדוש ברוך הוא, עכשיו עד כאן הפשט, עד כאן מה שכתוב לך, עד כאן מה שכתוב בפסוקים. ואז אומר לו הקדוש ברוך הוא, לפי המדרש, אומר לו חכה, לא זה גם איזה כתוב, אומר לו אני אראה את גודלי ואת ידי החזקה. אומר לו משה רבנו לפי המדרש, בסדר, אתה תראה ואנחנו נצא עוד כמה חודשים, אבל אותם תינוקות שמתמחמחים בבניין, מה זה יעזור להם שעוד כמה חודשים נצא? בינתיים הילדים שזורקים אותם ליאור, מה זה יעזור שעוד כמה חודשים נצא? האנשים שנהרגים, מה זה יעזור להם שעוד כמה חודשים נצא? כלומר, משה רבינו, כביכול, אומר לקדוש ברוך הוא, בסדר, מבין, מבין, מבין שבעיניים של הקדוש ברוך הוא, 1,000 שנים כיום אתמול כי יעבור, בסדר, אבל אנחנו לא הקדוש ברוך הוא, אנחנו בני אדם. ובעיניים שלנו יש סבל ויש איסורים, וזה שעוד ככה וככה שנים, התהליך הטבעי, זה לא מספיק טוב. אמר לו הקדוש ברוך הוא, כן, והרא אל אברהם ואל יצחק ואל יעקב באל שדי, ובשמי השם לא נודעתי להם. אומרים חזל, מה זה אומר באל שדי ובשמי השם לא נודעתי להם? בשמי שדי, הכוונה, אל שדי בהבטחתו. והם לא יררו אחר מידותיי. הם לא אמרו מה קורה, למה זה לא מתגע. אמרתי לאברהם אבינו שאתה תנחל את כל הארץ. ואחרי זה לקבור את אשתו, הוא היה צריך לשלם 400 שקל כסף, לא זוכר, ולא ירר אחר מידותיי. אמרתי ליצחק שאני אתן לך את הארץ, והפלישתים סיתמו לו את הבארות, והיה צריך לברוח משם, ולא ירר אחר מידותיי. אמרתי ליעקב, אני אתן לך את הארץ, היה צריך לברוח 22 שנה, היה בבית של לבן, ולא ירר אחר מידותיי. ואתה יום אחד שלחתי אותך לפרעה, ולא מיד הצלתי, ואתה אומר, והצל לא הצלת את עמך? כך אומר המדרש. עכשיו, אבל אנחנו מבינים היטב, אני חושב, את שני הצדדים. ודאי, הקדוש ברוך הוא, אמירה שלו, אמירה שכשהוא אומר, ודאי נכונה, ודאי שצריך להסתכל על התהליכים לאורך, וכמו שאמרנו, כדי שהגאולה תהיה שלמה, היא חייבת לכלול את הכל. אז אתה חייב שכל דבר יגיע לידי הישועה שלו, כל דבר ישחק את התפקיד שלו. אם אתה מתערב מבחוץ, אתם יודעים, זה כמו יש סיפור מפורסם על, אני יודע מה, איך שאתם רוצים, חכם סיני, חכם יפני, רבה, מה שתרצו, בסדר? שהוא מחנך איזה ילד, והוא נותן לילד גולם, שיש בפנים תולעת, והוא אומר לו, אתה צריך לחכות עכשיו, ויצא מזה פרפר, ויום, יומיים, שבוע, הגולם הזה, והילד כל יום מסתכל מתי יצא הפרפר, ואז יום אחד הוא רואה שיש, מתחיל איזה מאבק בתוך הגולם. אז הילד כל כך מתרגש, הוא רוצה לעזור לפרפר לצאת. אז הוא קורע את הגולם, הפרפר יוצא, ואחרי כמה דקות הוא מת. למחרת הוא מגיע למורה שלו הזה, והילד אומר, למה הפרפר מת? המורה אומר לו, כי הגולם חייב להילחם התולעת חייבת להילחם בגולם כדי לקבל את הכוח. אם אתה מוציא אותה בעצמך, אתה חושב שאתה עושה לה טובה, אבל בעצם היא לא תוכל לעוף לבד. כן. אז הילד שאל אותו, אז למה לא אמרת לי את זה לפני? אז אמרתי לו, כי אז אני הייתי עושה לך את מה שאתה עשית לפרפר. אז זה סיפור יפה, זה סיפור עמוק מאוד. אז יש דברים שאנחנו חייבים ללמוד אותם, לעשות אותם וגם לעבור לפי משבר, כדי שנוכל ללמוד ולהבין את זה. ולכן, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, ושם זה גאולה כמו שאמרתי, שם זה כן גאולה של התערבות, של יד חזקה וזרוע נטויה. ואפילו שם אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה לעשות את זה תוך שנייה אחת. כי חייב להיות איזשהו תהליך, כדי שיהיה הפנמה, כדי שידעו מצרים, ולכן הקדוש ברוך הוא עושה 10 מכות, היה יכול תוך שנייה אחת להוציא אותם. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה איזשהו תהליך, שיהיה איזשהו הפנמה. כי מה שבא בתוך שנייה אחת מבחוץ, הולך בתוך שנייה אחת. והגאולה השלמה והמלאה, היא חייבת לקחת הרבה זמן, וצריך לעבור בדרכה, חס וחלילה, הרבה סבל, כי צריך שהכל, הכל יקרה. צריך להוציא לפועל את כל הכוחות שיש בעולם. וזה מה שהקדוש ברוך הוא אומר. אבל אז בא משה רבינו, ושנים אחר כך בא חבקוק. אומרים, כן, אבל כל זה, מה זה עוזר לתינוק שמתמחמך עכשיו בבניין? מה זה עוזר, אומר חבקוק, לאנשים שעכשיו נדרסים על ידי בבל? אז חבקוק אומר, we want משיח now. אנחנו לא רוצים תהליך ארוך, לא, אנחנו רוצים עכשיו.
אין דרך להכריע בין שני הדברים האלה. לקדוש ברוך הוא, כן, איך לעשות את זה. אבל זה, הסיפור הזה של ספר חבקוק, אני חושב שהוא ספר שאנחנו לא לומדים אותו מספיק, אי שם בסוף תרי עשר, הוא כולל בתוכו אמיתות ולימודים, שהם חשובים מאוד בשבילנו גם בזמן הזה. אז ישר כוח לכולם, חזק חזק ולהתחזק, הלימוד ספר חבקוק, ואנחנו בעזרת השם, אני רוצה לשאול אתכם מה אתם רוצים, אם אתם מעדיפים בשבוע הבא, עוד שבועיים זה כבר דתי קרוב מדי לפסח, אני חושב, נכון? שבת, ראש חודש. אבל האם שבוע הבא אתם רוצים שיעור הכנה לפסח, או שאתם מעדיפים פשוט להמשיך בתרי עשר? הספר הבא זה צפניה. מה הציבור מעדיף? אני פתוח גם בזום וגם פה. אני חושב צפניה. אשתי לא ידעת את הפסוק. 1-1-2-2. חבל. חבל. שנייה, מישהו פה בזום רוצה להגיב? אני חושב, הרב, אני מציע שנעשה באמת לימודים לפסח, וכי את זה לא יברח לנו, צפניה חכה לנו אחרי הפסח. אבל פסח, הפסח בורח עליו. זאת אומרת, צפניה יהיה צפון. אנחנו נפסח על צפניה בפסח. טוב, בסדר, אז יש לי דעה אחת לפה, כרגע זה 1-1. יש פה טקו. שלום פה. עוד מישהו צריך לבוא השלישי ויחי הביניהם. הנה, יש לי פה הודעה. הנה, פיליס שלחה הודעה שהיא מעדיפה פסח. הנה. אוקיי, בסדר. אז בעזרת השם, אני צריך לראות שאני מכין את השיעור. אני רוצה לעשות אולי משהו שקשור לתנ"ך, אולי נעשה משהו כמו סיפורים בהמשך התנ"ך, לראות איך נביאים מספרים על יציאת מצרים. ואז יש שילוב של שיעור תנ"ך ופסח. כן, סיפורי יציאת מצרים בתנ"ך. אז צריך להכין את זה, בסדר? אז אני לא יכול להבטיח, צריך לשבת להכין את זה. אבל בעזרת השם, אם יהיה לי את ה... הקדוש ברוך הוא ייתן לי זה, שנייה, יום שני שבוע... אתם יודעים מה? יכול שאני טועה בכל מה שאמרתי, יום שני שבוע הבא, אני אודיע לכם, אולי בכלל לא יש שיעור. סליחה שאני אומר את זה. פתאום הבנתי שיש לי את המשמר סוף הזמן ביום. אני חושב שני או שני. הרב, יש לי רק שאלה אחת. טוב, אני אודיע לגבי שבוע הבא. יש לי רק שאלה אחת לסיום השיעור. כן, בבקשה.